יהודית רובינשטיין, פסיכותרפיסטית קלינית, עובדת שנים רבות. החרדות הן חלק מהמבנה של המוח האינסטינקטיבי, שכל הזמן סורק את העולם ובודק איפה יש סכנה ומגיב. כשהחרדה הופך להיות כזאת שהיא מנהלת אותו, או היא עוצרת אותו מלעשות את הפעולות הרגילות שלו, או שהיא קובעת את סדר היום שלו, היא הופכת להיות להפרעת חרדה. אנחנו תמיד מסתכלים על חרדה על הסולם, כמו הסולם של כאב מ-0 ל-10. כשהחרדה נמצאת ברמות המפריעות שלה, ברמות שהיא מזיקה לתפקוד, היא מופיעה על כמה מערכות בגוף. אם ניקח את מערכת הלב, אז זה דפיקות לב מועצות, זה לחץ דם שעולה. אם ניקח את מערכת האור, אז זה הסמקה, זהה. זאת אומרת, לא כל התופעות, לא כל ההופעה היא בבת אחת, אבל שרידים ממנה או סימנים ממנה מופיעים יחד עם החרדה. אחד הדברים שאנחנו צריכים לזכור, שגם החרדה היא תופעה נלמדת, וגם התמודדות עם חרדה נלמדת. ילד רואה התנהגות חרדתית, זה מיד משפיע עליו, הוא לומד את זה. הדבר הנוסף, שאנחנו מזהירים מפני סכנות, כל הזמן שמים הגבלות, כי צריך לשמור על הילד, זה גם אלמנט שיוצר חרדה. להורה יש חלק מאוד חזק בעניין הזה, איך ליצור סביבה שבה הילד יוכל להתמודד בהתאם לגילו עם המציאות שמוגשת לפניו. הולכים לטיפול כשמופע החרדה מתחיל להתערב בחיי היום-יום. אנחנו מתנהלים תחת החרדה, שאחד הסימנים של ההתנהלות הזאת היא הימנעות, דברים שאנחנו לא עושים אותם, זה הרגע שצריך להתחיל לחשוב על הקלה למערכת הפיזיולוגית, הסיסטם שלנו, וגם למערכת התגובתית שלנו מול הסביבה החיצונית. אז כדאי שנכיר איך אנחנו יכולים להתמודד במזעור החרדה. שיטות הטיפול מאוד התפתחו, והשיטה ההתנהגותית כרגע המומלצת לטיפול בחרדה. ההתנהגותית עוסקת במחשבות יוצרות החרדה. יש גם טיפול התקדמותי בגל השלישי שמתעסק בתוכן הרגשי של חרדה. יש גם טיפול בשם EMDR שעוסק בטיפול באירועים ממוקדים כמו אירוע טראומטי, אירוע יוצר חרדה, והוא מטפל באירוע עצמו. גם ה-PE, שזה חשיפה מודרגת, או הקעיה שיטתית, עוזרת מאוד, מטפל, מתאים לאדם את צורת הטיפול, שהיא הכי אפקטיבית והכי נוחה לו, אבל הוא יכול לעזור למטופל להתנהל נכון יותר בתוך השיטה שמתאימה לו.